פעם מיקה חיה חיים רגילים וחופשיים. עבדה כמנהלת מוצר בסטארט-אפ בתל אביב, קנתה קפה בדרך לעבודה ונהנתה משופינג בזארה. היא הייתה מוצלחת, עצמאית ובטוחה בעצמה. ואז הסירוב הראשון הגיע. ואז עוד אחד. ועוד אחד. את לא צריכה עוד סמלה. מה את עושה בארומה ולא בעבודה? פעם הבאה תבקשי אישור לפני שאת קונה. היא החלה לשאול את עצמה, זה נורמלי? זו אהבה או שליטה? איפה עובר הגבול? יום אחד מיקה נכנסה לאתר מקס, סתם כדי לבדוק את החיובים. אבל אז המשפט הזה תפס לה את העין. מקס מחזירה את השליטה על הכסף לידיים שלך. היא לחצה, בלי לחשוב יותר מדי. ושם גילתה עולם של ידע, כלים ושאלות שהיא מעולם לא שאלה את עצמה. והיא הבינה, זו לא אהבה, זו שליטה, וזו אלימות כלכלית. נעים מאוד, אנחנו מקס, חברה מובילה לפתרונות פיננסיים. המידע שיש לנו על הלקוחות בשילוב יכולות טכנולוגיות מאפשר לנו לייצר עולם תוכן להעלאת המודעות, מודלים חכמים לזיהוי אוכלוסיות בסיכון ומתן כלים לעצמאות כלכלית. אז מה אנחנו מציעים? אנחנו נקים מתחם באתר מקס שיהיה בו תוכן, סיפורים ושאלונים לזיהוי אלימות כלכלית. לחצן מצוקה לפנייה למוקד משרד הרווחה, אפשרות להסתרת כרטיסים או עסקאות, הזמנת כרטיס נטען דיסקרטי כדי שהכסף שלך יהיה רק שלך. בנוסף, נפתח מודל חכם שיזהה ויפנה למתחם נשים שייתכן ונמצאות במצבי אלימות כלכלית. ותזכרי, יש לך את מקס ויש לך אותך.